מספר, לפני קום המדינה היו מחלוקות ביישוב בנוגע ליחס כלפי הערבים. היו 3 גישות, אני אמנה רק 2, כיוון שהן נראות לי יותר רלוונטיות. אם כן, גישת הרוב היו הפועלים שדגלו במשא ומתן, פשרה בהבלגה צבאית וטריטוריאלית. אגב, את מחנה הפועלים הנהיגו מספר אנשים, כמו ברל כצנלסון ויצחק טבנקי. ודוד יוסף גרין, ששמו המעוברת היה הלא דוד בן גוריון. אני חייב לומר שלא הסכמתי איתם בנוגע להבלגה ופשרה צבאית וטריטוריאלית. שתי גדות לירדן, זאת שלנו, זאת גם כן. שתי גדות לירדן, זאת שלנו, זאת גם כן. בצדו השני של הירדן עמדו גישת המיעוט הרוויזיוניסטי. אנחנו או ערבים, הם אמרו. קיר ברזל ואקטיביות צבאית היו מאפיינים מובהקים שלהם. אגב, את מחנה הרוויזיוניסטים מנהיג זאב ז'בוטינסקי, זה היה שמו, איש גדול וחזק, אכן גדול וחזק. להקים קיר ברזל ציוני וחזק, מבחינה צבאית התיישבותית וכלכלית, שיעביר לערבים שיהודים באו לארץ ישראל לתמיד ושלא ניתן לנצחם. שתי גדות לירדן, זאת שלנו, זאת גם כן. שתי גדות לירדן, זאת שלנו, זאת גם כן. וכשיצא לאור הספר הלבן הראשון של צ'רצ'יל, שבו נאמר בין היתר שעבר הירדן המזרחי יינתן לעבדאללה. הרוויזיוניסטים אמרו שתי גדות לירדן, זאת שלנו, זאת גם כן. ארץ ישראל המאוחדת והירדן שישפך לכנרת. שתי גדות לירדן, אחת שלנו והשנייה גם כן. שתי גדות לירדן, זאת שלנו, זאת גם כן. שתי גדות לירדן, זאת שלנו,